עשה צדקה בכל עת. אמר רבי שמואל בר נחמני, זה המגדל יתום ויתומה בתוך ביתו ומסיעם. כל המגדל יתום בתוך ביתו מעלה עליו הכתוב כאילו ילדו. שנו רבותינו, יתום ויתומה שבאו להתפרנס, מפרנסין את היתומה ואחר כך מפרנסין את היתום. מפני שהאיש דרכו לחזר על הפתחים, ואין אישה דרכה לחזר. יתום ויתומה שבאו להינשא, מסיעין את היתומה ואחר כך מסיעין את היתום. מפני שבושתה של אישה מרבה משל איש. כאן נסתיימו שידורי הטלוויזיה הישראלית לערב זה. לילה טוב מירושלים.